שלום לכולם, אני רוצה לדבר היום על יזמות, על מה שאני חושב שהוא חלומן של הרבה מאוד אמהות עבריות, שהילד שלהם יהיה יזם. עכשיו, כאשר הן חושבות על יזמות, אני מתאר לעצמי שהן בדרך כלל חושבות על יזמות טכנולוגית. שהבן או הבת ימציאו איזה סטארט-אפ, ימכרו אותו, גם יגשימו את מאווייהם, גם יעשו איזשהו שינוי וגם יעשו כסף, לא שזה דבר שלילי. אבל יש כמה טעויות נפוצות במחשבה הזו, ועל הטעויות האלה אני רוצה להתייחס היום. הטעות הראשונה, שיזמות זה בהכרח יזמות טכנולוגית. למעשה, יזמות יכולה להיות בכל דבר ועניין. זה יכול להיות בהייטק, זה יכול להיות בלואו-טק, זה יכול להיות יזמות תפעולית, שממציאים איזו שיטת עבודה חדשה, זה יכול להיות יזמות במובן הזה שממציאים נתיב השקעות חדש. או מוצר חדש, או שירות חדש, או להקים עסק חדש, בכל תחום שיכול להיות, החל ממסעדה אתנית וכלה באיזה צמיד לילדות. כל דבר שפותר איזושהי בעיה, או מגרה צרכנים או משקיעים, יכול להיות בסיס ליזמות. עכשיו, למה יזמות היא כל כך חשובה? מכיוון שיזמות היא המכשיר ששובר אי שוויון הכי טוב שיש. מכיוון שבחברה שהיא גזענית, כמובן לא בישראל, חברה שהיא מדרה, כמובן לא בישראל, חברה שיוצרת אפליות, חברה שהיא מפוצלת בין דתות, בין תרבויות, בין ערכים, וחברות כאלה שהן מדרות, המודרים בדרך כלל מתקשים למצוא מקום עבודה שכיר. זאת אומרת, עיקר ההדרה באה לידי ביטוי דווקא במקומות העבודה השכירים. וככל שהמשק הולך להיות יותר ויותר... דינמי ומתקדם, ההדרה הזאת מוצאת ביטוי יותר חזק, מכיוון שמקומות העבודה מגייסים עובדים בשיטה של חבר מביא חבר. ואם אין לך חברים בתוך מקום העבודה, מי יביא אותך? אז אם אתה האתיופי היחיד שמנסה להתקבל לאיזשהו מקום, מי ייקח אותך? ואם אתה הערבי היחיד או הספרדי היחיד, אז מה עושים? אז אם אנחנו מודרים, חלקנו מודרים ממקומות עבודה שכירים, אז האלטרנטיבה היא לעשות משהו חדש. לא more of the same, אלא משהו חדש. ופה באה לידי ביטוי הטעות הגדולה, כי אנשים חושבים שיזמים זה בגנים, או שנולדת היזם, או שלא. אז הנה ניסינו לבדוק את זה. פה בקריאה האקדמית, עונו עשינו מחקר גדול, אספנו את מספרי היזמים בכל מדינה בעולם, דרך לינקדאין דרך אגב, אפשר להוריד מהלינקדאין, את כל ה-founders וה-entrepreneurs שרשומים, רשת מקצועית. כמובן, נרמלנו את זה לגודל האוכלוסייה, לחדירת אינטרנט וכן הלאה וכן הלאה, לא נעשה פה הרצאה בשיטות מחקר, ויכולנו לבדוק, להרכיב משוואה של יזמות ולבדוק מה משפיע על שיעור היזמות במדינות מבין 180 ומשהו מדינות העולם. כמובן נמעטנו, צפון קוריאה, סומליה, מדינות שאין עליהן נתונים. לכן נשארנו עם 180 ומשהו. ורצינו לבדוק את השאלה הבסיסית, האם אדם הוא נולד יזם, או שהוא נהיה יזם כתוצאה מכורח? necessity. איך בדקנו את זה? לקחנו אוכלוסייה מודרת. לקחנו אוכלוסייה של מהגרים, ובדקנו את המהגרים לכל מדינה ומדינה. האם כאשר הם מגיעים, למדינות שאליהם הם היגרו, האם הם העלו את שיעור היזמות? האם שיעור היזמות בקרבם יותר גדול מהשיעור המקומי? ומה גילינו? גילינו שבקרב מהגרים יש הרבה יותר יזמים באופן יחסי מאשר המדינה שקלטה אותם. תמיד, כמעט בכל סיטואציה. זה עדיין לא מוכיח, כי יכול להיות שעצם העובדה שהם היגרו, שהם היגרו נבע מכך שהם בעצמם בעלי אופי, לוקח סיכונים ויזמי. אבל אם זה נכון, אז במדינות שמהן הם היגרו, הם יצאו, משעה שהם יצאו, מה צריך לקרות לשיעור היזמות שם? לרדת. מה יצא? לא ירד. זאת אומרת, במדינות שבהן הם חיו, כל עוד הם חיו, הם לא היו יזמים. אבל משעה שהם הגיעו למקום חדש שבו לא מכירים אותם, והם מתקשים להיקלט במקומות העבודה הרגילים, מודרים, כמו שאמרנו, אז מה קורה? הם הופכים להיות יזמים. יש פה בעצם אמירה גם ערכית על התועלת שבהם, כי הם תרמו תרומה נכבדה לאותה מדינה, אבל בקיצורו של דבר, לענייננו, כל אחד יכול להיות יזם. השאלה היא, הכורח וההשפעה, וזה מביא אותנו לנקודה השנייה, אנשים חושבים שאין להם דרך להשפיע על ילדיהם כך שהם יהיו יזמים, ומה שהם צריכים לעשות זה אם כאשר הם יגיעו לאוניברסיטה, יגיעו אלינו, נלמד אותם להיות יזמים, וזה נכון, אנחנו גם מצליחים, אבל אנחנו יכולים להצליח הרבה יותר טוב אם אתם תביאו אותם מבושלים. איך? איך אם עברייה יכולה להפוך את הילד שלה ליזם, או להגדיל את הסיכויים שהוא יהיה יזם? היא צריכה לעשות את זה כבר כשהוא נולד. ובאנו ובדקנו פה בשני מחקרים מאוד גדולים, שני דברים. הדבר הראשון שבדקנו, האם אופי הקשר שבין אימא לבין התינוק או התינוקת שלה, מה שפסיכולוגים קוראים דפוס ההיקשרות, ה-touchment, מי שלמד פסיכולוגיה מכיר את הביטוי הזה. האם דפוס ההיקשרות שבין האם לתינוק יכול להשפיע על שיעורי היזמים? ומה מתברר? מתברר שמה שהפסיכולוגים קוראים דפוס התקשרות בטוח, secure attachment, זאת אומרת קשר שמאפשר לתינוק מצד אחד בסיס בטוח, שיש לו מעגל תמיכה בטוח. ומהצד הש... שבמסגרתו ההורה מכיר את הצרכים שלו, מנסה לתת להם מענה, לפעמים מצליח, אבל בכל מקרה תמיד נותן תמיכה. אבל מהצד השני הוא גם מאפשר לילד לחוות את העולם. הוא לא נועל אותו, הוא לא מגביל אותו, הוא לא סוגר אותו. זה מזכיר לי שכשהייתי ילד קטן, רציתי... לצאת לטיול בצופים. ואימא שלי סירבה, היא פחדה שבלילה, בחושך, בנחשים, ככה היה בדמיון שלה, היא העדיפה שאני לא אצא. ודודה שלי אמרה לה, את עכשיו דואגת לעצמך, את רוצה לישון טוב בלילה, אבל את לא עושה טוב לו. לא. הוא צריך לדעת שיש לו בסיס בטוח. היא לא דיברה במונחים האלה, אבל אני עושה להם פרשנות. יש לו בסיס בטוח, אבל ממנו הוא יכול בחופשיות לצאת, לחקור את העולם ולחזור. ומהרגע שהוא מסוגל לצאת ולחקור את העולם, והוא יודע שזה בסדר, הוא יודע שמעודדים אותו, לא דוחפים אותו חלילה, אבל מאפשרים לו לממש את עצמו, וזה מתחיל כבר בגיל שישה חודשים, ותשעה חודשים, ושתים עשרה חודשים. מהרגע שהוא רגיל לזה, כשהוא יהיה אדם בוגר, הוא יצא... לחוות את העולם, לחקור אותו, לקחת סיכונים מתוך ידיעה שיש לו בסיס בטוח לאן לחזור. 70% מההורים מצליחים לעשות את זה, לספק בסיס בטוח, secure attachment, 30% לא. אבל מה שמעניין זה שבהדרכה פשוטה יחסית, אפשר להגדיל בצורה משמעותית את שיעור ההצלחה הזה. זה חשוב לילד גם במערכות יחסים, כמובן, זה חשוב לכל דבר לאורך התפתחותו, וזה דבר קבוע שנשאר לאורך החיים. קשה מאוד לשנות את זה אחר כך. אבל ההשקעה בחודשים הראשונים, בשנתיים הראשונות, היא קריטית. הדבר השני שבדקנו, האם חינוך יכול להשפיע, וממתי? וגילינו שחינוך כבר בשנים הראשונות של הילד. חינוך לקחת סיכונים, חינוך לחשיבה לטווח ארוך, הספקת מודלים לחיקוי. חינוך במובן הזה שאם הילד משקיע ולוקח סיכונים ונכשל, זה בסדר. כל עוד הוא ישתדל, כל עוד הוא יתאמץ. אם הוא יתאמץ, אם הוא לקח סיכון... רציונלי, משוקלל. ונכשל זה נהדר, זה יותר טוב מלא לקחת סיכון ולהצליח, מי שלא עושה לא טועה. השאלה אם אנחנו יודעים לעודד אותו, השאלה אם אנחנו יכולים, לה... יודעים לחשוף אותו בפני מודלים לחיקוי, גם בבית וגם בבית הספר, בקרב המורים שלו. הדברים האלה עוזרים מאוד ומגדילים דרמטית את שיעורי ההצלחה. אבל מהצד השני, גם לא צריך להגזים, כי יש מחקרים שמראים שכאשר בתי הספר מגזימים, למשל, עם מורים שהחשיבה שלהם היא כלפי לקחת סיכונים ולהצליח, פוגעים אחר כך בחינוך לערכים ולאתיקה. לכן כמובן צריך לקחת ולשקלל את הדברים. אם אני מסכם, יזמות, זה לא רק עניין לגנים, זה בעיקר עניין של תרבות, חינוך, ולנו כהורים יש השפעה רבה על זה. ואנחנו עם שעשה הרבה מאוד מיזמות, אז הפוטנציאל הגנטי הוא גם קיים. אם נדע לעשות אחד ועוד אחד, נוכל אנו כעם לפרוץ, והילדים שלנו והילדות שלנו לפרוץ הרבה יותר. תודה רבה לכם.